מאבקי מיקרופון אדם. לא, זה הברגה של מברי קטן. אז רציתי סיבוב פה, יסדר אותנו. אבל לא נורא. אני כל פעם נזכר בזה פשוט ב... כשאני, אחרי שאני מקצה ציפורניים. אז אני את המבריק שלי.
הגל המתגלגל למטה למעלה מרכבות צומות הולכות מתגלגלות כל איבות עולה ויורץ הולך ומשוטט יש גם את הלימוד לרפואה של כל מי שצריך רפואה. אין בגשמי ואין ברוחני. אין במערבי ואין במזרחי. כמובן הרפואה המערבית ורפואה המזרחית. לנטע בת ענת, עידן בן עמול היפה, הרצל חי בן סעידה, רחל בת זהבה, יאיר בן רעות, טליה בת מאיה, אמא של סיוון, שקד ברכה בת שאול, שרה בת מלכה, רב מרים עצים השמחה.
שלמה בן כוכבה. שחר בן יעל. יונתן בן פנינה. לילו נשמת סוניה בת גרשון, דפנה בת איתן, אליהו בן סוליקה, אפי בן שאול, הלל ורבנו יום טוב. אנחנו בימים הקרירים האלה, הנפלאים, מי שיש לו מזגן. בתוך חודש תמוז, שהוא ללא ספק חודש חמים, מבקשים שהלבבות שלנו גם יתחממו. שהחמימות הזאת תספג לנו מתוך הלב. ולכל מרחב החורף שיהיה, אנחנו נתפרנס מהחום הזה. יהיה לנו חום פנימי גדול. ממש רצון שנזכה להצליח ממש לאסוף את כל חלקי החום האלה ושלום עליכם. שרציתי לגעת היום, זה נושא מאוד מאוד חשוב. איך מתפטרים מהעבודה? נושא קדוש מאוד, לא הולכם. אחד מחוויות התענוג שזה להתפטר. זה... ממש השראת שכינה יורדת כשאדם ניגש לבוס שלו ואומר לו אני עוזב, אתה לא יכול לעשות לי את זה, אני יכול, אני עושה את זה, אני עוזב, אני קם והולך, אני לוקח את הרגליים שלי ואני זז מפה. איזה תנועה. הצעדים האלה בעצם, אחרי שהתפטרת, הם צעדים של חופש. איזה הקלה בלב. מעין עולם הבא. פשוט ללכת. אתה לא יודע לאיפה. אבל אתה יודע מאיפה אתה הולך. עונג. עונג אליי. מתנה גדולה. גם יום אחרי שיש טיפה רגשות של מחשבות, אז מה עושים הלאה, אז אפשר להתחזק ביום הקודם. פלא גדול. הטעם הזה של התפטרות הוא רק כשמדברים עליו זה כבר מקל מאוד. לכן יש עניין להתפטר מהעבודה.
אפילו עניין גדול. במיוחד בעבודות שאתה רוצה להישאר בהן. שלום עליכם. יש לנו... שלום עליכם. אתה לראות אותך. יש לנו עבודות שהן בעצם... שגם במערכות יחסים אמיתיות, עמוקות, דווקא בהם אני צריך לעבור תהליך של התפטרות כדי להיות שם ממקום נקי. לפעמים אחרי שאני מפטר את החלק הזה הלא נקי, אז באמת גם אני מגלה שאין לי מה לעשות באותו מקום. העבודה הזאת בעצם כל כך חשוב להתפטר ממנה, והיא בעצם סוד העונג כשאתה בעצם מתפטר. בעצם בתוך כל עבודה מתחבט לה עוד עבודה. העבודה החיצונית היא מילא, אבל העבודה הפנימית זה עיקר העניין. פלא גדול. לפעמים אני עובד שעות נוספות רק כדי להחזיק את הדברים שלא השתנו. כל כך הרבה מאמץ לא מודע. פשוט שדברים לא השתנו. שהבן אדם שלידי לא יכעס עליי. או שאני לא אצטרך לעזוב את ה... את מה שעשיתי כדי שאני... אני אוכל להמשיך להגיד לאנשים אחרים שאני עושה את מה שעשיתי. אני לומד את זה ואת זה ואת זה, אני עובד בזה ובזה ובזה. איזה ביטחון זה נותן לי כלפי החברה. כמה דודות עוזבות אותי כשאני אומר להם את זה. מין מילת קסם. כן, אני כבר 5 שנים... שאשתי צדיקה עשתה כשהיא לומדה פעם לימודים, אני לא זוכר איזה לימודים זה היה בעוונותיי, ואני פרסה אותם ל10 שנים, אולי 20 אפילו אני חושב, ואחרי 3 שנים היא אמרה סיימתי. מצא שהיא למדה לימודים אחרי 3 שנים סיימה, זה נשמע טוב. בעצם בתוך המעבר שאני, בתוך כל עבודה יש עבודה פנימית שהיא פנימית לאותה עבודה. והעבודה הזאת היא לפעמים צריכה לקבל רפואה גדולה. במיוחד כשיש תקופות שלא טוב לי, אז אני יכול להגיד, אני רוצה מציאות שונה. רוצה מציאות שונה. וזה נכון במודע שלי, אבל כשאני מסתכל על החלק ה... מופעל שלי, אז אני אומר, אני לא רוצה מציאות שונה. אני, כל מה שאני עושה זה כדי להשאיר את המצב כמו שהוא. כי הבהירות הזאת היא כל כך חוזרת. היציבות הזאת כל כך חוזרת. היציבות שלי של איך אני מכיר את עצמי, של איך אנשים מכירים אותי. היציבות של התכונות הנפשיות שלי, שהם לא השתנו. שיהיו כמו שהם. הפנימית. שלום עליכם. היא להתפטר בעצם מהתפקיד שלי. פלא גדול. מהתפקיד שאני סוחב. אם התפקיד הזה טוב לי, אז אני בכלל בחיים לא רוצה להתפטר ממנו. להפך, הוא רק יפרע אותי, רק יגדיל אותי, רק יצמיח אותי. זאת תהיה עבודה
נפלאה, עבודת חיים. אבל יש עבודת פרך, שהיא בעצם עבודה שהיא מכסה על עבודה. וממנה בעצם יש בקשה עמוקה להתפטר, לעזוב. לעזוב את התפקיד, את התפקיד שנכנסתי אליו. לעזוב את את הדינמיקה שאני נמצא בתוכה. באמת החוויה הזאת היא דורשת תעוזה, ממש כמו לגשת לבוס ולהגיד לו אני עוזב את הכל. מבחינה מסוימת אולי אנחנו מרקחים את זה או טיפה מעדנים את זה, אבל אני ניגש אל בן אדם שאני נמצא לידו, שאני עובד איתו, שאני לומד איתו, שאני חי איתו, בין איזה לילד שלי. ואני אומר לו, אני אומר בעצם יותר לי מאשר לו, וזה גם כנראה הגיע אליו, אני עוזב. אני עוזב את התפקיד שנכנסתי אליו, תפקיד לא בריא. אני יודע שברגע שאני אעזוב את העבודה הזאת, אז הכל הולך להשתנות, והשינוי זה פחד מוות. אחד מהדברים הכי מפחידים שיכולים להיות לי בחיים זה השינוי. השינוי הוא מפחיד. בעצם אני מוצא את עצמי עובד לתחזק מצבים כדי שלא יהיה שינוי, כדי שהיום יום שלי לא יעבור שינוי. והבקשה העמוקה היא שהלב יהיה בטוח, בטוח בשינוי. כשאין שינוי אז יש לי אדמה, יש לי יציבות, יציב לי אפילו בכל מיני חיבורים שהם לא ממש טובים לי, אבל יציב לי. אני יודע מה אני אעשה מחר הבוקר, אני יודע מה אני עושה היום. זה אפילו מעבר למה אני עושה, זה איך אני עושה. אני יודע איך אני אמור להתנהג. האוטומט שלי יכול לרוץ במקום הזה חופשי. ולכן יש תפילה גדולה בתוך הלב למצוא את המקום הזה שהוא מבקש יציבות ולרפא אותו. לרפא אותו זה בעזרת חלומות חדשים, חלומות שהם באמת באמת קשורים ללב, מתוך מקום שהוא הולך לשנות לו את ההסתכלות. כתוב שכשקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כתוב ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קרא לילה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. יש לנו את התפילה הזאת להגיע בחזרה למקום שנקרא יום אחד. כל עוד אני לא ביום אחד, אז אני מוצא את עצמי מכור ליום ומפחד מהלילה. יש משהו מפחיד שם בלילה, יש משהו מפחיד בחושך, בזה שאני לא הולך לדעת מה הולך להיות איתי, איך אני הולך להתנהג, זה שהיציבות שלי הולכת להשתנות. כבר בזוהר, פירוש נפלא, ויקרא אלוהים לאור יום. הוא אומר, היה אור, ואז אלוהים קרא יום, יום. פתאום הגיח יום מתוך האור, פלא גדול. אחרי זה הגיע חושך, והקדוש ברוך הוא קרא לילה, לילה. פתאום יצא הלילה מתוך החושך, הופיע פלא גדול. קרא ממש מלשון קריאה, כמו שאנחנו יכולים לקרוא אחד לשני. יש בעצם משהו ביום, באור,
ויש משהו בחושך שהוא שיש לו את הבקשות שלו. האור זה סוד הידיעה, משהו שם ברור לי נורא, אני מצליח לראות, זה בהיר לי. איזה תענוג זה כשיש יום, כשיש אור. וחושך זה כשלא ברור לי. חושך זה סוד השאלה, מי? חשוך. כשיש חושך, אז אני מתפנה לשאלה. פלא גדול. יש גם המון כאב שם עם השאלה הזאת. שאלה זה גם לשון קושייה, שמביאה איתה הרבה הרבה קשיים. ויקרא אלוהים לאור יום, ולחושך קרא לילה. אני בעצם מוצא את עצמי שכשמגיע האור, אז כשמגיע האור, אז נורא נורא ברור. אבל אז מגיע הלילה, ואז נורא לא ברור, ונורא נורא מפחיד. כמו שיש ביום אחד, ערב ובוקר, יש לנו בתקופות של החיים ריתמוסים של ידיעה ושל שאלה. כשאני שט בתוך הריתמוס של החיים, אז אני פוגש את הידיעה ואת השאלה בצורה שאני יודע איך לעבור אותם נכון. אבל כשאני לא מצליח להשלים עם החושך, לא מצליח להשלים עם האור, אז אני נכבט כל פעם שמגיע החושך. אני פשוט עובר חוותה. ואני לא מצליח לעבוד עם האור גם נכון, כי אני לא מצליח לעבוד עם הלילה נכון. כי אין לילה בלא יום, ואין יום בלא לילה. בעצם באור, כשמגיע האור, אז אנחנו, גם בתוכי יש את הקריאה הזאת שאמורה לקרות יום מתוך האור. יש לי בקשה גדולה שמתוך האור ייוולד לו יום. יום זה מלשון מידה, המידות שלנו נקרות ימים. זאת אומרת שאני אצליח להפוך את האור הזה לדרך חיים. אני מבין שיש לי פה מציאות שהיא, אני יודע, אז אני הולך עם הידיעה הזאת, אני הולך עם ההליכה הזאת, אני הולך עם האור הזה שכרגע מתגלה לי. וכל פעם שמגיע הלילה, חושך, אז העבודה שלי זה לקרוא לחושך לילה. לקרוא ללילה, שיבוא מתוך החושך. אני מבין שאני לא רוצה שהחושך הוא יחפה עליי, אלא אני רוצה להיות שם בעל בחירה. מה זה הלילה בעניין הזה שאני קורא לו? הלילה זה עבודת החיפוש. אני בחיפוש כי אני לא יודע, כי אני שואל שאלה. כשאני שואל שאלה על החיים שלי, על המציאות, על המערכות יחסים שלי, על העבודה שלי, על הלימודים שלי, אני מבין שזאת שאלה שאני לא יכול לפחד ממנה. כי כרגע ירד החושך. אין לי את הבהירות שהייתה לי אתמול. אתמול הייתי בבהירות בעבודה הזאת והזאת. ועכשיו פתאום ירד החושך. מה זה, בגלל שאני לא בסדר? לא, בגלל שמגיע הרגע של החושך עכשיו. כשמגיע הרגע של החושך, כשאני לא בעל בחירה, אז החושך יכול בעצם להיות מאוד מאוד בשליטה עליי. ואז אני בהיעדר בחירה. אבל כשאני בעל בחירה, אז אני קורא לחושך לילה. אני מזהה את הנקודת לילה ואני קורא לה. אני אומר, השאלה הזאת היא הגיעה לי בדיוק בזמן, כי עכשיו זה בעצם זמן של חיפוש. אני מתפטר, אני עובר ממש פרידה מהיום. המעביר יום ומביא לילה. זהו, עבר היום, היה אחלה יום. ועכשיו מה הבאת? הבאת לילה. איזה יופי. איזה זרמנות צריך בשביל לעבור ממצב של ידיעה למצב של חיפוש. פלא גדול. יש תפילה גדולה באמת שהמעברים האלה יהיו מעברים טובים מתוך בחירה. לא רק מתוך בחירה אלא מתוך מקום שאני קורא להם. אני מבין שזה בדיוק הרגע הנכון שהייתי צריך אותו. כשאני מסתכל על החושך בעיניים של אור, אז החושך ממש הוא האיום הכי גדול לאור שלי. הוא אומר, תגיד, האור שבי אומר לחושך,
תגיד, אתה נורמלי, באת להרוס לי את הכל? בדיוק בניתי איזה קריירה יפה, ואתה פתאום נותן לי ספקות כאלה נוראים. זה נורא. ואז אני מנסה לקרוא לחושך יום, אבל הוא לא מגיע. טוב, נו, בוא ננסה להתנהג כאילו הכל כרגיל. בוא ננסה לחיות את השגרה. אני אחייך, ואם אני אחשוב טוב, יהיה טוב. אני מנסה לחשוב טוב, לא טוב. מנסה לחשוב הרבה טוב, נהיה מאוד לא טוב. זה רק מצטבר לי, הלא טוב ללא טוב אלים, אגרסיבי שמנסה להילחם. אבל כשאני קורא לחושך לילה, אז פתאום החושך נרגע, הוא אומר, יש לי שם. איזה מתנה זה לתת לחושך שם, לילה. אחד מהגילויים של היום נקרא גילוי שם מה. מה זה בעצם מרמז על העבודה שלי בחיצוניות. יש לנו את השאלה העמוקה הזאת שאנחנו שואלים, מי? מי אתה? מי את? מי אתה? מי זה שאלה שאין לה סוף. ויש שאלה שנקראת מה? מה אתה עושה היום? ומה אתה עובד? זה נקרא יום. לילה נקרא למה. לילה זה גם גימטריה למה. למה אתה עושה את זה? תגיד לי, למה? היום שואל אותך מה אתה עושה? אז אתה אומר לו, אני עושה ככה וככה, אני עכשיו ככה ועכשיו ככה, אני כבר 3 שנים ככה, אני 7 שנים ככה. והלילה אומר לך, תגיד, למה אתה עושה את זה? אז אתה נמצא בשאלה, אתה אומר, אוי ואילי. כשאני מפחד מהחושך, אז אני לא קורא ללילה. אני מנסה לברוח ממנו, להעביר אותו רק כשהגיע היום. שתחזור שוב פעם הבהירות הזאת, כי אני מכור עליה ממש כמו מין סם. אבל כתוב, היי ערב, היי בוקר, יום אחד. יום אחד זה הכוונה יום שהוא כולל בתוכו. יום ולילה, אור וחושך. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, שלום עליכם, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום. עד שמגיע רגע שביאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. הרגע הזה שאלוהים אומר אור, זה פתאום הרגע שמגיע אור. הרגע שאנחנו בוחרים מתוך מציאות של טוב ואומרים אור, זה הרגע שמגיע אור. אבל בזוהר אומר שהאמירה הזאת של ויאמר אלוהים יהי אור, היא אמירה עמוקה מאוד. ויאמר זה אותיות מי ואור. אומר ויאמר זה מילה שהיא עומדת גם לשאלה וגם לתשובה. ויאמר, במילה אחת, באמירה אחת. אתה יכול להגיד משהו כי אתה יודע, ואתה יכול לומר משהו כי אתה שואל, ואתה יכול לומר משהו שמכיל בתוכו שאלה ותשובה. המסעות הכי עמוקים שיש לנו כשאנחנו ניגשים לאור, למציאות שהיא נקראת יום, כשאני רוצה להביא אור לעולם, אני מבין שכל עוד זה אור שמגיע מתוך ידיעה, זה אור של פלורסנט. זה אפילו לא אור של מנורת להט. זה אור שהוא לא מתחשב בלילה. אין לו את העדינות של השאלה. זה אור שמאוים משאלות. הוא מאוים מחושך. ויומר אותיות מי ואור. מי זה החלק של החושך בויומר, ואור זה החלק של היום שבאומר, של ויומר. ויומר אלוהים יהי אור, אור שכבר היה במילה ויומר. איך הוא מובא בזוהר? בעצם החיבור שאני מצליח לחבר שאלה ותשובה ביחד, זה היום האחד הזה שאני מחפש אותו. זה בדיוק החלק שאני מבין שאני לא יכול להתמכר ליום. לא יכול להתמכר לביטחון הזה. לא יכול להתמכר ליציבות הזאת. אם אני אגלה את מצפוני ליבי לבן אדם שלידי, יכול להיות שהוא ייעלב. יכול להיות שאפילו ייפגע. הוא יהיה בהלם. הוא דמיין שאני בן אדם אחר לגמרי מאיך שאני. באמת הייתי מה שהוא חשב שאני.
אבל זה היה אתמול כשהיה אור. אבל עכשיו הגיע חושך, והפכתי להיות מפלצת. ואם אני אגלה לו שאני מפלצת, אז בטח הוא יגיד לי שהוא לא אוהב מפלצות. מצד שני, אם אני לא אגלה לו שאני מפלצת, אז מה הטעם? טוב, אני אומר לו שאני מפלצת, והוא נבהל ובורח. התפטרתי מהאור, בקטע החונק של האור. אנחנו רוצים אור שהוא מגיע מהמילה ויאמר אלוהים יהיה אור. אור שהוא לא מאוים על הלילה. מה? יש אור גם בלילה של הלבנה, של הכוכבים, נכון, נכון מאוד. אז האור של הלילה הוא כבר, כנראה שגם יש צל ביום, הם בעצם יש חיבור תמיד בין האור והחושך. אני באמת מבין שבעומק אין הפרדה בין האור לבין החושך, אבל יש תקופות שאני מזהה שהן תקופות של אור, שבאמת ברור, בהם אני אף על עצמי ואני קורא ליום, קורא לביטחון הזה, לחיים האלה שהלכו ככה, שיהיו ככה. וכשמגיע החושך, אני קורא ללילה שיגיע, אני קורא לחיפוש שיבוא. אני מבין שהשאלות האלה הן שאלות יקרות מאוד מאוד מאוד. שאלות יקרות מפז. כשאני מעיז לגשת לכל מערכת שאני פוגש, בכל מקום שהיא, ואני פונה עליה רק בתדר של יום, אני מבין שעדיין אין שם מציאות של יום אחד. כל מערכת עמוקה שיש, היא פוגשת גם את האור שלי וגם את החושך שלי. הם שניים יקרים מאוד וחשובים מאוד. יש להם סיפור. ככל שאני קורא להם, מחפש אותם, אני מבין שזה המקום ששייך לי. מקום שהסכים להיפרד מהיום שלי, והסכים לקבל גם את הלילה. אחרי זה מקום שהסכים להיפרד מהלילה שלי, והסכים לקבל את היום. כשנגמרת השאלה מגיעה הידיעה. ואז אני מבין שבתוך השאלה הזאת היה המון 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 געגוע. כשאיש מחפש אישה, כשאישה מחפשת איש, יש געגוע. הגעגוע הזה הוא בונה כלי בתוך הלב. אבל אז מגיע הדבר הכי קשה שיש. צריך לפטר את הגעגוע הזה. מה? אתה מפטר אותי? כן. אני מתפטר. אני אומר לגעגוע, זהו, אני הולך לחיות חיים שיש בהם גם מציאה. גם יש שם געגוע, אבל גם יש שם מציאה, לא רק געגוע. אני מבין שהתדר של הגעגוע הוא חייב, אני חייב להתפטר גם ממנו. הוא יצר לי ביטחון כלשהו מוזר, אבל הוא יצר לי ביטחון. כשאני כל יום נפרד מהיום, נפרד מהלילה, אז בעצם אני מקבל את הביטחון שלי מנקודה עמוקה יותר, שהיא נמצאת בין השאלה לבין הידיעה. ויומר, מובא בזוהר, מקום שיש בו גם שאלה וגם ידיעה. איזה פלא זה שכשאני מצליח לדבר עם בן אדם, הלב כל כך נפתח, שאני יכול לדבר, והדיבור הזה הוא יהיה משאיר מקום גם לבן אדם שלידי. זה אומר שיש שם גם שאלה וגם ידיעה. פלא גדול. יש לנו באמת תפילה גדולה שהכוחות האלה בעצם יקבלו את הגמישות שלהם בשני המקומות. מהאור אני מקבל את המתנות של האור, מהחושך אני מקבל מתנות של חושך. מהאור אני מקבל את המתנה הזאת של יישוב הדעת, של הבהירות, של הראייה הברורה, של הידיעה הזאת. אחלה מתנות. מהחושך אני מקבל את המתנה של הגמישות, של החיפוש, של ההקשבה, של השאלה.
אני מצליח לזהות. כשאני מתמכר ליום, אז אין לי פניות לשאלה. כשאני מתמכר ללילה, אין לי פניות לתשובה. לפעמים אנחנו יכולים לזהות בתוך דיאלוג, מציאות. כשהבן אדם שמולי הוא מאוים מהחושך, הוא לעולם להראה לי שהוא חסר, שהוא כמו הלבנה שיכולה להיות פתאום פגומה. הוא לעולם לא יעיז להראות לי שהוא שואל, אולי הוא לא יודע. לפעמים האדם של עדי לעולם לא יעיז להראות לי שהוא כן יודע. שלום עליכם. בתוכי חייב להיות המקום הזה, הוא נמצא בתוכי, מקום שמעיז לדעת ומעיז לא לדעת. זאת מתנה מאוד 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 גדולה. מעיז לדעת כשאני מזהה שיש אור, ומעיז לא לדעת כשאני מזהה שיש חושך. כשאני מבין את התנועה הריתמוסית של החיים, אז אני פחות נבהל מהחושך. כשאני לא מבין אותה, היא שוברת אותי בכל פעם מחדש, מרסקת אותי. ובטח ובטח שאני לא קורא לחושך לילה, וקורא שם ללילה שיצא מתוך החושך. אני רק מנסה לברוח ממנו, לסדר את הכל שהכל יראה בסדר. אני לא מנצל את ההזדמנות המדהימה הזאת שקיבלתי עכשיו, לשאול שאלות. מי? מי ברא כל אלה? או כמו ששאל אותי הלילה, למה? למה? למה אתה עושה את זה לעצמך? כשאני יודע לענות את התשובה, את התשובה מתוך הלילה, זו תשובה שיש לה ביטחון אמיתי. פלא. האור הוא כשהנקודה נמצאת באור, נמצאת מעל האות וב, נקראת חולם, בלשון חלום. החלום הזה הוא מביא לי איתו רפואה, מלשון החלמה. הוא מחלים לי את המחובים, ואני פוגש את האור נכון, טוב. כשהחלום הזה נופל לתוך המציאות, ואני לא מצליח שהוא יהיה חלום שמרים, אז האור נהפך לאור, לאש. בעצם מגלה שכשהאור הוא לא מחובר ללילה, הוא לא אור, הוא אור. הוא מביא איתו אש. זה בעצם יציבות שהיא לאט לאט מחלה לי את הכוחות, מעייפת אותי, מתישה אותי. הרבה מהרפואות שלנו הם קשורים בתוך החלומות שלנו. לחזור לחלום, לחזור להיות בחלימה. כשהנקודה היא מתעלה מעל הוו, מעל האור, אז היא מאפשרת מקום, היא לא מפחדת מהחושך. היא יודעת שעדיין יש שם שאלה. הנקודה הזאת מעל האור, היא משאירה מקום גם לידיעה וגם לשאלה. כשאני מתפטר מכל המערכות יחסים שעבדתי בהם בצורה לא נכונה, אני מוצא את עצמי צריך לעבור מעביד אחר מעביד, שלום עליכם. מעביד אחר מעביד. ואני בודק ופתאום אני רואה שיש לי כמה וכמה אנשים שאני עובד אצלהם. לא אחד ולא שניים. אולי אחד או שניים משלמים לי שכר על זה, אבל יש עוד 20-30 שאני עובד אצלהם בחינם. אני מקבל שכר ריצוי. או שכר לא פוגע. לא פגעת בי. זהו שכרך. או ריצית אותי, זכית אפילו לקומה גדולה יותר. כשאני ניגש מעסיק אחר מעסיק, ואני בעת הצורך שמגיע החושך, אני מבין שאני, או שאני אתפטר ואז אני אוכל להישאר במערכת יחסים איתו, או שאני לא אתפטר ואז אני אצטרך לברוח ממנו ולהיעלם. אז אני מבין שה
ההתפטרות הזאת היא בעצם מאפשרת לי את הגמישות לעבור מהיום ללילה, מהאור לחושך. מערכת יחסים שאין באור וחושך היא מערכת יחסים שאין ביום אחד. כשבתוכי אני עוד לא משלים עם החלק שנקרא חושך, אני לא משלים עדיין עם היום האחד שבתוכי. בתוך מהלך השנה יש קיץ וחורף, אור וחושך, בהירות וחוסר ידיעה. אם קל לי, אם האזור הנוחות שלי הוא רק בתוך הבהירות, אז כשאני מגיע לאזור החוסר ידיעה, אני פשוט מאבד את זה. אני מגיע לחרדות, לפאניקה, ואז אני מוצא את עצמי עובד שעות נוספות רק כדי לתחזק כל הזמן את המציאות, רק שלא תשתנה. רק שלא תשתנה. מעשה שהיה ברבי מקוצק, ניגש אליו חסיד אחד ואמר לו, רבי, אני לא מצליח לצאת מהמחשבות האלה, הן הורגות אותי. אמר לו, זה באמת נשמע לא קל. אמר לו, כן, מהבוקר עד הלילה אני חושב מחשבות, והן פשוט מקיפות אותי ומתקיפות אותי, ואני פשוט לא יוצא מזה, אני לא יודע מה לעשות. אז הוא אומר לו, אתה יכול לשתף אותי במחשבות האלה? אמר לו, לא נעים לי. אמר לו, תשתף. אני חושב, אולי אין דין ואין דיין בעולם הזה. אין אלוקה בעולם הזה. מסתכל על הרבי מקוצק, אומר לו, מה אכפת לך? אומר לו, מה זה מה אכפת לי? מה אכפת לך? מה אכפת לי אם יש אלוהים? מה אכפת לך? אכפת לי. למה אכפת לך? כי אם אין אלוהים, אז למה אני לומד תורה? מה אכפת לך? מה זה מה אכפת לי? אכפת לי. למה אכפת לי? כי אני... כי מה הטעם לחיים? מה אכפת לך? שאל אותו איזה שעה, מה אכפת לו? שאלה כזאת היא... בסוף אמר לו, אתה יודע מה, אני רואה שבאמת אכפת לך. אז זה מצוין. המצב שלך מצוין. כל עוד אכפת לך, המצב שלך טוב. איזה סיפור. סיפור מופלא. יכול להיות שהשחרור הזה שהרבי מקוצק נתן לו לשאול את השאלות, ואמר לו, כל עוד אכפת לך, זה בסדר. יכול להיות שזה אפשר לו להמשיך הלאה. יש עוד מעשה אחד שסיפרה לי אותו אשתי היקרה, על הרבי מרוז'ין. פעם אחת היה לו חסיד, שהחסיד הזה הייתה לו, הבת שלו הייתה חולה בכאבי עיניים מאוד מאוד גדולים, היא לא ראתה כמעט כלום. תקופה מאוד מאוד ארוכה שהוא פשוט, כל מה שהעסיק אותו זה רק הכאבי עיניים האלה. מה יהיה איתה? אם היא תבריא, אם היא לא תבריא, איך היא תבריא? ופעם בכמה זמן הוא ביקש ברכה מהרבי מרוז'ין שיברך אותו, והוא אמר לו, בירך אותו, לא בירך אותו, אבל זה לא עזר, היא לא הייתה בריאה. יום אחד הוא התעקש, אחרי הרבה הרבה זמן, אמר לו, תשמע, אתה חייב לעזור לי עכשיו, הבת שלי פשוט בייסורים נוראים, והיא פשוט חולה כבר המון זמן, והיא לא רואה את העולם, בבקשה תעזור לי. אמר לו, אתה רוצה עזרה אמיתית? אמר לו, כן, יש לי דרך אחת לעזור לך. אמר לו, לך לשוק ביריד הגדול, תסתובב שם כמה וכמה זמן. תשמע כל מיני אנשים שצועקים כאחים חמים. היה אז לאז בורקסים, כאחים, תשמע טוב. טריים וחמים. תחפש את הבן אדם ששר כאחים חמים בניגון הכי יפה שיש. תחפש אותו. זה הבן אדם הכי חופשי בעולם. ברגע שתמצא את הבן אדם הכי חופשי בעולם, תגיד לו שירפא את הבת שלך, והוא ירפא את הבת שלך. אבל אני מזהיר אותך, הוא הבן אדם הכי חופשי בעולם. לא מניח. אז צדיקים. מתחתנים עוד 5 ימים, הזוג הזה. פלא גדול. רק כמה נצטרך לו לשבת עליו.
אז הוא אמר לו, תחפש את האיש שמוכר את הכאחים בצורה הכי חיננית שיש, עם השירה הכי חופשית שיש, זה הבן אדם הכי חופשי בעולם, והוא יוכל לרפא את הבת שלך. טוב, הלך לשוק, והוא מחפש, רואים כל מיני אנשים מוכרים כאחים, זה אבל לא, זה לא זה, לא זה. בסוף הוא מגיע אל אחד שהוא באורות מעצמו, מוכר כאחים לאנשים, ואף על עצמו, שר לעצמו שמה, ומסלסל כל מיני סלסולים עם הכאחים החמים, וזה נראה שהוא פשוט אתה, נראה שהכאחים האלה הם בטעם של גן עדן, כשהוא מפרסם את הכאחים החמים שהוא מוכר. מיד קנה האיש כמה וכמה כאחים, אמר לו, תן לי איזה 10 כאחים, מחר לו. אמר לו, תגיד, אני יכול לקנות לך למחר עוד 20 כאחים, תבוא אליי לאכסניה שאני מסתתר בה, ושאני מסתתר בה, שאני מתארח בה, ותביא לשם את הכאחים. אמר לו, בשמחה. בא ביום למחרת, תופק בדלת, אומר לו, תיכנס. טוב, הבת שלו יושבת שמה, הוא רואה חדר ריק, והחבר שלנו, החסיד של הרבי מרוז'ין, נועל את הדלת ולוקח את המפתח. מסתכל האיש החופשי בעולם ואומר לו, מה עשית עכשיו? אומר לו, נעלתי אותך. למה נעלת אותי? כי אני רוצה שתרפא לי את הבת שלי. הרב שלי אמר לי שאתה יכול לרפא את הבת שלי, אז תרפא לי את הבת שלי. מסתכל עליו החסיד ואמר לו, שמע, אם לא תפתח לי עכשיו את הדלת, אני הופך אותך ואת הרב שלך לגל של עצמות. ההוא נבעל, פתח לו את הדלת והוא יצא משם. וואי, זה היה מהר. הרבה זמן חיכיתי לאיש הכי חופשי בעולם. הוא באמת חופשי. לא יכולתי להשאיר אותו נעול אפילו דקה. ניגש אל הבת שלו, בא לבקש ממנה סליחה, אבל עד שהוא ניגש אל הבת שלו, ראה שהיא כבר הבריאה. פלא גדול. מה זה רק לפגוש את האיש הכי חופשי בעולם? פלא גדול. כנראה שכשהוא משתחרר, אז כל העולם משתחרר איתו ביחד. כשאנחנו משתחררים ממעגל היום, או ממעגל הלילה, אנחנו ממש צריכים לעבור מסע של מעביר יום ומביא לילה. לגמרי, די, עבר היום. אני חייב להשתחרר מזה, מהמעגל הזה. כשאני מגיע למקום, למימד של יום אחד, אני אדם חופשי. יהי רצון שנזכה להיות אנשים חופשיים. להיפטר מכל מה שהוא עוצר אותנו מלהיות שם ביום האחד. לאמץ לעצמנו מערכות יחסים שיש בהם יום ולילה, ולהעיז לקרוא ליום כשמגיע האור, ולקרוא ללילה כשמגיע החושך. רצון שנזכה להיות יודעים כשאנחנו יודעים, ומחפשים כשאנחנו שואלים. רצון שנקבל תשובות שקשורות לשאלות שלנו, ושאלות שמחברות אותנו לתשובות שלנו. רצון שמצא את הצל שיש ביום, ואת האור של הכוכבים והלבנה שיש בלילה. צמא נפשי לאלוקים, לאלך.
מתי, מתי יבוא, מתי יבוא וראה, מתי יבוא וראה, בן אלוהים. צמא, צמא נפשי, צמא נפשי לאלוהים, צמא נפשי לאלוהים, לאל חי. מתי, מתי, מתי יבוא, מתי יבוא וראה, מתי יבוא וראה, בן תודה רבה.